ליישובים ישראליים לאורך הירדן. הם הסבו נזקים כבדים למעוז חיים, לגשר וליישובים נוספים בעמק בית שאן ובאזורים אחרים. חבלנים המשיכו לחדור לשטחנו ולבצע מעשי טרור ורצח. אזהרות ישראל שהושמעו על ידי ראש הממשלה ועל ידי שר הביטחון נפלו על אוזניים ערלות. הירדנים המשיכו בתוקפנותם. לא היה איפה מנוס מלדבר עליהם בלשון המובנת להם. צהל הנחית מעלומה עזה על ראש הירדנים, כשבפעולה נטלו חלק מטוסי חיל האוויר הישראלי, ארטילריה ושריון. לאויב נגרמו אבדות ניכרות ממכת האש הישראלית. אלוף פיקוד הצפון, האלוף דוד אלעזר, סייר ביישובים שנפגעו ושמע על המתרחש בהם. החיים ביישובים חזרו עד מהרה למסלולם. מערכת החשמל תוקנה וחברי הקיבוצים החלו מתקנים את המבנים הפגועים. שעות ספורות לאחר ההפגזה הירדנית יצאו החקלאים לעבודתם.